יהודי שחי בנגב רוב חייו, אני יודע שהמציאות היא אחרת. מתחת לכל הסיסמאות הגדולות, בנגב חיים כמעט מיליון בני אדם, ערבים ויהודים, שהמדינה הזכירה אותם. ובמקום לעבוד ביחד איתם, לפתור את הבעיות עבור כולם, מנסים לסכסך אותנו זה עם זה. כן, יש בעיות גדולות בנגב. יש בחברה הבדואית עוני ואבטלה ופשיעה שפוגעים קודם כל בתושבים הערבים וגובים מחירים כבדים מאוד ופוגעים בכולנו, ערבים ויהודים. ומתחת לכל הבעיות האלה יש כ-100,000 אזרחים ערבים בדואים שהמדינה מסרבת להכיר בקהילות שלהם, בכפרים שלהם. 100,000 איש שהמדינה לא מסתכלת עליהם בגובה העיניים. כשאין הכרה, אין תכנון, ואין שלטון מקומי. כשאין תכנון ואין שלטון מקומי, אין תשתיות ואין שירותים. אין חשמל ומים, אין בתי ספר, מרפאות, עובדי תעסוקה ומסחר, אין פינוי אשפה. אין אפשרות לבנות בית בצורה חוקית. וכן, כתוצאה מזה יש גם המון בנייה ללא היתר, בנייה שנעשית מחוסר ברירה ושמסכנת קודם כל את מי שגרים שם. וכשאין תשתיות, שירותים, תעסוקה וקורת גג, יש הרבה פשיעה, יש אלימות, יש זיהום סביבתי, יש הרבה תופעות גרועות שפוגעות בכולנו, ערבים וילדים. את המציאות הזאת לא משנים עם עוד אכיפה ועוד שיטור. לא משנים אותה עם צווי הריסה ופינוי. לא משנים אותה עם עוד הפצה של שנאה ואלימות והסתה. כמנכ"ל שותף של סיכוי אופו, ארגון ערבי יהודי שפועל בין היתר כדי לקדם הכרה לכפרים הלא מוכרים ולקדם נגישות לשירותים חיוניים לתושבי הכפרים, אני יודע שיש פתרונות. והם לא הפתרונות שהמדינה מנסה למכור לנו. הפתרונות למכור לנו הם להקים עוד יישובים ליהודים בלבד. וצריך להגיד, אף אחד בנגב לא צריך יישובים כפריים חדשים ליהודים בלבד. לא ערבים ולא יהודים. הקמה של יישובים חדשים תביא להריסה ופינוי של כפרים בלתי מוכרים, תייצר עוד שנאה ועוינות בין התושבים של אותם יישובים לשכנים שלהם. הקמה של יישובים חדשים ליהודים בלבד רק תחליש את הערים והיישובים הקיימים שגם ככה מופקרים ומוחלשים. היא תביא להגירה של האוכלוסייה החזקה מתוכם. במקום זה צריך להכיר ביישובים הלא מוכרים הערבים הבדואים בנגב. צריך לתכנן ולפתח אותם בשיתוף עם ההנהגה המקומית ובאופן שתואם את הצרכים של הקהילות ומספק להם גם שימור של סגנון החיים שלהם וגם פיתוח חברתי וכלכלי בכל התחומים. ועד שהכפרים יוכרו ויפותחו, צריך לעשות צעדים בוני אמון. צריך להקים באופן מיידי מרכזי שירותים בכל הכפרים, שיספקו פתרונות חינוך, בריאות ורווחה לתושבים, שייתנו מענה ראשוני וקריטי לצרכים שלהם, שייתנו להם סיבה להאמין, לעבוד ביחד עם המדינה על בניית עתיד טוב יותר להם ולכל תושבי הנגב. היחסים, וכאן אני מסיים, היחסים בין ערבים ויהודים בנגב הם לא משחק סכום אפס. הם מערכת עדינה ומורכבת של תלות הדדית. אם לחלקנו יהיה רע, לכולנו יהיה רע. אם נחיה בשוויון מלא ובשותפות, הנגב יפרח וישגשג לטובת כולנו. ואת זה כולנו, ערבים ויהודים, צריכים לדרוש מהמדינה. לא עוד אלימות והסתה, כן להכרה, כן לפיתוח של הכפרים הלא מוכרים, כן לנגב שעובד בשביל כל תושבים. כמו שבאמת יש תושבת יפה של... אתה אומר, בנגב יש מספיק מקום לכולם ואני חושב שאי אפשר להגיד את זה בצורה יותר מזה. תודה. Yeah.